ברוכים הבאים לשוברים שורה. היום לכבוד יום ירושלים, תוכנית שתקודש רובה ככולה לבירתנו. יתארחו כאן איציק ג'ולי שיספר לנו על פסטיבל ישראל שנפתח השבוע, מאיה קוסובר שתדבר איתנו על ירושלים של זהב, וגם עיבוד בימתי חדש לעמוס עוז. מתחילים. ירושלים של זהב כולנו מכירים, שיר מפורסם שנעמי שמר כתבה לפני מלחמת ששת הימים, שיר שספג הרבה ביקורת וגם הפך להמנון. אבל בעצם השיר הזה התחיל כסיפור אישי לגמרי. איתנו כאן אשת הרדיו מאיה קוסובר, שתספר לנו על פודקאסט, הסקט חדש, שחושף את הסיפור האמיתי שמאחורי השיר. אלן מאיה. אלן שרי. אז בעצם ערכת פודקאסט, הסקט רדיו, שמספר את הסיפור האמיתי שמאחורי השיר, ירושלים של זהב. נכון, אמת. ומה גילית על נעמי שמר שלא ידענו עד כה? וואו, גיליתי עליה המון דברים, אבל גיליתי שדווקא את השיר הזה, שהפך להמנון שכולם מכירים ושרים, וכאילו היה שם תמיד, היא כתבה ברגע מאוד פרטי, לפי הזמנה, בדירת שני חדרים בתל אביב. ברגעים שבהם היא אחרי הפרידה מבעלה הראשון, גדעון שמר, והיא והבת שלה ללי חיות מהיד לפה, זה לא שאין עבודה, יש המון עבודה, אבל נעמי לא יודעת לשמור על הכסף, היא מבזבזת על כל דבר אפשרי, קונה מעיל צמר באמצע יום שרב בחלון ראווה בתל אביב, ואז אומרת, מה אני אעשה עם המעיל הזה? חם פה. ואז היא מחליטה לטוס לפריז עם המעיל, כי יש לה צ'ק בתיבת הדואר מאקום. ומתי היא מחליטה לכתוב את ירושלים של זהב? היא בעצם מקבלת הזמנה לכתוב את ירושלים של זהב, היא מקבלת טלפון מכל ישראל, מגיל אלדמה, ושיחת הטלפון הזאת אומרת לה, טדי קול, לקרוא שיריית ירושלים, החליט שהשנה לפסטיבל הזמר והפזמון, הוא רוצה שירים על ירושלים. גיל אלדמה הולך, מחפש שירים על ירושלים, מוצא רק שניים, מעל פסגת הר הצופים, ואיבן עוזיהו. והוא לא מרוצה. לא מרוצה. זה לא מספיק. הוא אומר, יאללה, אני אתקשר לכותבים, ואבקש מהם לכתוב במיוחד לפסטיבל, לא לחלק התחרותי, לחלק האומנותי, שירים על ירושלים. נעמי שמר מיד מסכימה, ואחר כך מתחרטת. למה היא מתחרטת? כי היא פשוט לא מצליחה לכתוב על ירושלים. זה גדול, זה קדוש, זה קשה, זה של כולם. פשוט חוזרת כל פעם מטיולים בירושלים אל הדף הלבן, ולא מצליחה למלא אותו במילים. בהסקט שלך, בפודקאסט, ראיינת אנשים שהיו סביב נעמי שמר באותה תקופה שהיא כתבה את השיר הזה. הבת שלה, ללי שמר, רבקה מיכאלי, שהייתה גם אשת רדיו כמובן, אשת תקשורת וגם חברתה הטובה ביותר של נעמי שמר. היא בעצם הזמינה ממנה לכתוב בית נוסף לשיר הזה, אחרי שהוא כבר נכתב, נכון? אז אחרי כל הקשיים, נעמי מצליחה לכתוב את השיר, ואז היא מודדת אותו על חברים שלה, ככה היא אמרה במילים האלה, היא בעצם ניסתה אותו על אנשים קרובים לה, ובאחד הימים מנסה אותו על רבקה מיכאלי, כולם אגב בכו כששמעו את ירושלים של זהב, ופתאום כשהיא מנסה אותו על רבקה, רבקה לא בוכה. למה רבקה לא בוכה? ואז רבקה אומרת לה, תקשיבי, אני ילידת ירושלים, ההורים שלי ילידי העיר העתיקה, וחסר בית, חסר משהו על העיר העתיקה. אז נעמי אומרת לה, אבל כתבתי, שבליבה חומה. אז רבקה אומרת לה, זה לא מספיק. אז נעמי חזרה והוסיפה את הבית, שלימים יעורר הרבה מחלוקת. איכה יבשו בורות המים, כיכר השוק ריקה, ואין פוקדת הר הבית בעיר העתיקה, וכולי וכולי. וככה השיר הזה הושר לראשונה בפסטיבל הזמר והפזמון 1967. ואת מחיאות הכפיים אי אפשר היה לעצור, ובכל זאת דווקא הבית הזה, הבית שציינת, עורר הרבה מחלוקת וביקורת. עמוס עוז בזמנו, סופר מפורסם די צעיר אז, כותב מאמר שבו הוא מבקר את השימוש הזה בכיכר השוק ריקה, איפה הערבים, למה הם לא נוכחים בשיר, ביקורת פוליטית. אז אני קודם כל אגיד, בשלושה שבועות שבהם השיר התנגן בלי הפסקה בין פסטיבל הזמר והפזמון עד לפרוץ המלחמה, איש לא ביקר את ירושלים של זהב. ואז פרצה מלחמת ששת הימים. ירושלים נכבשה, אוחדה בעיני המתבונן, ואז מה שקרה זה שממש ימים ספורים אחרי המלחמה, עמוס עוז מפרסם את המאמר הזה שנקרא ארץ מולדת, הוא לא על ירושלים של זהב, אלא על תפיסת עולם הפוליטית שלו, ושם הוא אומר, מצטט את נעמי שמר כרפרנס לזה שירושלים לא הייתה ריקה גם אז, והמקומות האלה לא היו ריקים, ושצריך להחזיר את השטחים הכבושים, ובעצם פורס תפיסת עולם סמלית ציונית. אולי גם זה פותח חזית נגד אותה אישה, קולגה פזמונאית מהבוהמה, שמסמנת קצת יותר את הצד הימני במפה הפוליטית. אני חושבת שבימים ההם נעמי עדיין הייתה נטולת תפיסה פוליטית. התפיסה הפוליטית שלה הלכה והתגבשה לאורך השנים, מאוד התעצבה יחד עם ההקמה של גוש אמונים, ואחר כך פינוי ימית, אבל בזמנים ההם היא עדיין הייתה מין
ציונית, קיבוצניקית, קצת כמו כולם, כולם קראו עיתון דבר, כולם הצביעו פחות או יותר לאותה מפלגה, ושם יש איזה קו שבר במלחמה הזאת, יחד עם השטחים הכבושים ועם יהודה ושומרון, ובדיוק על הנקודה הזאת של מה זה בעצם שמאל. מה שמעניין הוא שדווקא שנה אחרי שירושלים של זהב כל כך הצליח, חבר כנסת, בחור צעיר, שנכנס לכנסת בפעם הראשונה, מציע את ירושלים של זהב בתור הימנון, להחליף את התקווה. מי אותו חבר כנסת? אורי אבנרי. וואו. ממפלגת העולם הזה. אז ההגדרות בין ימין ושמאל היו עדיין מאוד... דיפוזיות. כן, במין תהליך כזה. כן. ואיך היא בחרה את שולי נתן לבצע את השיר הזה? או, זה סיפור חמוד מאוד. לילי ביטה, שהם היו ממש שותפות ליצירה בתקופה מסוימת. נעמי אומרת בפודקאסט שתי זמרות נודדות, אז ממש ככה. מאוד אהבה להקשיב לרדיו. ולילי ישבה בחדר שלה ושמעה זמרת עם קול אחר. משהו חוץ לארצי, פולקי, גוון מאוד מאוד מיוחד. אמרה, זה קול שאמא שלי תאהב. מיד קראה לנעמי. נעמי הגיעה לחדר, שמעה את אותה זמרת שרה. ואז היא אמרה לה, את יודעת, לילי, כשהסתיים השיר, יגידו את השם שלה, תכתבי אותו על פתק, נשמור אותו. ונעמי הכניסה את הפתק לתיק וידע שיום אחד היא תשתמש בו. כשהיא כתבה את ירושלים של זהב, הציעו לה את כל הכוכבים של אותה תקופה, מכל ישראל, את שושנה דמרי, את יורם גאון. היא אמרה, לא, יש פתק בתיק. שלפה את הפתק, ואז שלחה את גיל אלדמה לאתר מורה חיילת אלמונית במושב בדרום, ושלפו את שולי נתן, ממש כמו כוכב נולד, גרסת הרדיו, 1967. יש פה כמה כוכבי נולד, כי נעמי שמר כבר נולדה, כי יוצרת, כאדם כמובן, אבל השיר הזה הוא ככה, השיר הכי מזוהה איתה, שעשה אותה, הבחירה בשולי נתן, הפכה את שולי נתן לשם שכל בית בישראל מכיר עד היום אולי. אני חושבת גם שירושלים של זהב הפך להיות השיר הישראלי הכי מוכר, לא רק בארץ, אלא בעולם כולו, הוא תורגם להמון שפות. מה הקסם שלו בעינייך? כלומר, עבדת כל כך הרבה על החומרים שמאחורי השיר. איפה הרגשת פה אני מפצחת את הקסם של איך הדבר הזה הפך להצלחה פנומנלית? אני חושבת שיש משהו שהוא כמעט נבואי, ואולי טיפה מיסטי, קוסמי, בזה שהשיר הזה נכתב בשלושה שבועות שלפני המלחמה, ובאיזשהו מובן גם חזה את העתיד, חזה את הלך הרוח, דיבר אל כולם. וגם יש משהו באותו לחן שהושפע משיר העם הבאסקי, שמבשר על בוא המלך, שיש בו איזה... בואי נדבר רגע על הלחן הזה. היו טענות נגד נעמי שמר, שהיא גנבה את הלחן, שהלחן הוא לא מקורי, שהיא השתמשה בשיר עם מחבל הבאסקים, ולא המציאה הלחן מקורי. אז כבר בשנים שאחרי שירושלים של זהב פורסם, ויצא בעצם על גבי תקליט, אליהו כהן בהרצאות שלו היה מספר על ההשפעה הבאסקית של נעמי שמר בירושלים של זהב, והיא דחתה את כל הטענות האלה על הסף. ואז שנתיים היא אמרה זה שלי. היא אמרה זה שלי, ושטויות, ועל מה מדובר, ואני בחיים לא שמעתי את השיר הזה. ואז שנתיים לפני מותה הגיע אליה עיתונאי צעיר, בחור בשם אבנר אופשטיין, והשמיע לה את ההקלטה של פאקו איבנז שר את השיר, וגם אותו היא ככה העיפה, אבל משהו נשאר בה, וחלחל. היא אמרה שיכול להיות שנחמה אנדל, באחת הפעמים שהיא באה לחופשות מולדת בארץ, נגנה והשמיע לה את השיר, ואז נעמי ממש ראתה בזה תאונת עבודה. היא ממש נאכלה מבפנים בימים האחרונים של חייה, על זה שאולי השיר שלה, שהפך לכזה להיט ולכזה המנון, יש בו מין הרבב. היא הטילה ספק בעצם. גם היא הטילה ספק, וגם היא הייתה קיבוצניקית, כנרת, אישה שבאמת בדתה ממוחה אלפי מנגינות. ופתאום יש איזה רגע כזה של האם זה היה או לא. תראי, ברמה המקצועית, זאת לא גניבה, זאת השראה. יש לה את שמונה התיבות, כן, שמספקות לה את ההגנה המשפטית. אבל בשבילה זה היה משהו שהיא לא יכלה לחיות איתו ברמה כזאת. היא אפילו טענה במכתב שהיא הותירה שבועיים לפני מותה לגיל אלדמה, אותו גיל אלדמה שביקש ממנה את השיר עצמו. וביקש משולי נתן לבצע אותו. בדיוק, אותו כוכב. אז היא כתבה לו במכתב שהיא חושבת שהשיר הזה והספק זה מה שגרם לה לחלות בסרטן. והיא סיפרה את זה גם לרבקה ונתנה לה, רבקה מיכאלי, ונתנה לה ספרים על מחוללי סרטן. זאת אומרת, היא ממש לקחה את הכאב ואת התאונת עבודה הזאת אל הקבר. שבועיים לפני מותה היא כבר לא יכלה לכתוב, היא הכתיבה לאריאל הורוביץ בנה את המכתב שלימים נשלח לגיל אלדמה, ושנה לאחר מותה יפורסם עיתון הארץ. לא גנבתי. כזה, לא פשעתי, כן. לא פשעתי. בכלל, השיר הזה נגע בחיי הישירים בכל מיני רבדים. ציינת את הקשר המיוחד עם הבת שלה שהייתה מעורבת ביצירה, ציינת את העניין עם הגניבה שהיא נשאה איתה ואולי גרם למחלה שלה בעיני עצמה, ויש גם את העניין עם אמא שלה. אמא שלה הייתה חלוצה, רבקה, זו שלחמה כדי שלנעמי, הבת שלה, שלא מוכשרת בחקלאות, יהיה פסנתר בקיבוץ, וזו שתוכל לצאת וללמוד באקדמיה למוזיקה בזמן מלחמת השחרור.
אותה רבקה הייתה אישה מאוד לא נדיבה במחמאות, והפעם היחידה שהיא ממש נתנה לנעמי אות הצטיינות, היה אחרי ירושלים של זהב. היא כתבה לה מכתב, ובמכתב הזה היא כותבת לה, ביתי, שמעתי את הולם ליבך יחד עם מחיאות הכפיים, והרגשתי שאת עושה מעשה שמצטרף לשרשרת של מעשים, מעשי גבורה או מילות גבורה בהקשר הלאומי של עם ישראל. זה מכתב מאוד מרגש. מכתב אולי משנה חיים, עוד הצטיינות מאימא, אימא שלא נותנת מחמאות. כן, גם משהו שכולם יכולים להזדהות איתו, כי מי לא רוצה שאימא שלו פשוט תהיה גאה בו. כולנו. בדיוק. מאיה, לקראת סיום, אני רוצה שתספרי לי קצת, העבודה על ההסקט הזה היא מאוד מיוחדת. כלומר, זה לא הרדיו שאנחנו רגילים לשמוע, שהיינו רגילים לשמוע עד לפני כמה שנים ברדיו הישראלי, ששני אנשים יושבים באולפן ומדברים, מלרלרים, כמו שאומרים היום. זה רדיו אחר. איך עובדים עליו? ממה הוא מורכב? זה רדיו שמושקעות בו המון שעות עבודה, זה רדיו דוקומנטרי, תיעודי. אנחנו יוצאים לרעיונות, מראיינים כל אחד מהאנשים שמשתתפים בהסקט הזה במשך שעה ארוכה, מתמללים, מוסיפים, שוזרים בעצם את כל המילים שהאנשים האלה אמרו לנו לכדי יצירה אחת. מוסיפים קריינות משלנו, הבחנות סוציולוגיות, פוליטיות. שומעים את התשוקה מתחת לקול שלך, כמה את אוהבת את... אבל זה באמת, זה עשייה אחרת לגמרי, וזה סטורי טלינג, זה איך מספרים סיפור, איך מספרים סיפור טוב, מה הנקודות החשובות בסיפור הזה. והדבר אולי הטכני הכי משמעותי, זה שזה לא נותנים את זה בשעה אחת מסוימת, זה נמצא שם להאזנה, תמיד. באינטרנט. אתם נוסעים באוטו, שימו לכם ככה את הסיפור שמאחורי ירושלים של זהב. הפודקאסט עלה עכשיו, נכון? יום ירושלים. נכון. וכאן תרבות, רשת הרדיו של תאגיד השידור הציבורי, מאיה קוסובר, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לך, שרי. פסטיבל ישראל ה-58 ייפתח ב-30 למאי ויכלול עשרות מופעי מוזיקה, תיאטרון, אופרה, מחול, קולנוע וגם ספרות. והכל בעיר ירושלים למשך שבועיים וחצי קדושים למדי. איתנו כאן איציק ג'וליה, מנהל האומנותי של הפסטיבל מזה 5 שנים. אהלן איציק. אהלן. אז בוא תספר לנו קצת מה המטרה של פסטיבל ישראל. למה אנחנו צריכים את הפסטיבל הזה בכלל? פסטיבל ישראל באמת מנסה להתבונן על נוף התרבות הישראלי, לראות מה קורה בכל מקום, בכל המוסדות הגדולים והקטנים, ולנסות לכנס למשך התקופה הקצרה שאנחנו עולים לאוויר, תמונת תרבות קצת אחרת, מהארץ ומהעולם. להרחיב את השיח, להביא דברים באמת שקורים עכשיו, ועכשיו, ועכשיו, בארץ ובעולם, כאלה שמכנסים לתוכם היברידיות אומנותית, מערבבים, מערבלים את המדיומים. למי הוא פונה? מי קהל היעד של הפסטיבל? יש המון קהלים, יש לנו המון המון דברים. התוכנית היא מאוד מאוד מגוונת, היא מתחילה מקהל של היפ-הופ, מופעה הפתיחה שלנו, עד תזמורת המהפכה, הקהל של מוזיקה קלאסית. אז אנחנו בריינג' מאוד מאוד רחב, כל אחד יכול למצוא את עצמו, כולל מופעים לכל המשפחה. איזה מופעים בעיניך הם ההיילייט השנה של הפסטיבל, כאלו שאתה גאה בהם במיוחד? יש לנו קודם כל את מופע הפתיחה, שהוא מופע מאוד מכובד שקורה בתיאטרון ירושלים. הוא מקרא פעימה לשנייה, ועצר אותו גלעד כהנה, זמר, יוצר. למה דווקא גלעד? ותכף תספר לנו על המופע עצמו. קודם כל גלעד הוא יוצר מאוד מיוחד בפני עצמו, שהוא באמת נע באיזשהו טווח כזה מאוד מעניין של כותב, יוצר, מוזיקאי, מפיק. מכיל סביבו באמת איזושהי רשת מאוד מעניינת של אומנים. והוא כינס את רבים מהם לערב נורא מיוחד, שנותן להיפ-הופ ולכל המוזיקה האלקטרונית וההשפעות האפריקאיות כבוד מאוד גדול. הם כולם מתכנסים בערב אחד, שבדרך כלל הם לא עושים את זה, והפורמט נורא מעניין. מי הפורמט. משתתף קודם? יש לנו את אתר מיינר, יש לנו את עדן דרסו, יש את דור 3, יש את תומר יוסף, את להקת איווה, ועוד ועוד ועוד. חבורה באמת מכובדת. בעיקר גם של אמנים צעירים, מחשביים, הרוק'נ'רול מת, ההיפ-הופ הוא עכשיו, נכון? אז בהחלט. המטרה היא למשוך קהל צעיר, להיות מגניבים יותר, סליחה על המילה גסה? אני לא משתמש במילה מגניבים, אבל אנחנו בהחלט רוצים להיות כאילו נכונים לעכשיו, להיות בדופק. אנחנו לא רוצים להיות פסטיבל שבעצם מדבר על הדברים רק אחרי שהם הפכו להיות ממוסדים ו... וקצת מאובנים. אנחנו רוצים להיות איפה שהדברים נמצאים, בעכשוויות, כי זה בעצם התמה של הפסטיבל, להיות ממש בקצב הזמן. ולכן המופע הזה קיים. אנחנו נתחיל איתו בעצם ברחבת התיאטרון, ונעבור אחרי שעתיים לתוך התיאטרון עצמו, לבמה הגדולה של התיאטרון, שם יוקם מועדון אומנותי שהאומנים באמת ימשיכו לייצר מוזיקה בלייב ובצורה מאוד לא היררכית מול הקהל. כלומר, הקהל הוא חלק מהיצירה, הקהל נגיש, יכול לגשת לאתר מיינר ולשאול מה אתה עושה, מה זה הליין הזה עכשיו שאתה מייצר. כן, וגם לאלתר דברים וליצור ביחד ובגובה העיניים מול הקהל. הפסטיבל, מאז שאתה המנהל אומנותי שלו, שואף לעבור הצערה, אבל יש לו גם מגבלות. כלומר, קונה הכרטיסים, רוכשי הכרטיסים לרוב בכל תחום אומנותי, גם בתחום הספרים.
זה דווקא הקהל היותר מבוגר. בתחום הספרים ממש אפשר למפות את זה. נשים מגיל 50 ומעלה, הם אלו שמחזיקות את רשימת רבי המכר ברמה שנכנסות ביום שישי לצומת ספרים על אסטימצקי או לחנות פרטית וקונות ספר. אתה מרגיש את זה בפסטיבל, שקודם כל אתה מוכר את הכרטיסים לשכבה הזו? תראי, קודם כל אנחנו מנסים להיות עכשוויים. אנחנו לא בהכרח כאילו אומרים אנחנו רוצים לעשות הצערה, כאילו באיזשהו אופן. דבר נוסף, אנחנו לא ויתרנו על הקהל המבוגר יותר. אני חושב שצרכני תרבות ואומנות ואנשים שמתעסקים, יש להם ריינג' מאוד רחב. פשוט צריך לדבר אליהם באמת בדברים שמעניינים אותם. אני חושב שיש לנו בקהל, והייתי בעשרות מופעים במהלך 44 השנים האחרונות, מגיל 70 עד גיל 20 יושבים ביחד ורואים ונהנים, כי אני חושב שמי שמתחבר לעשייה מעניינת ומאתגרת, מתחבר תמיד. זה לא, אם אתה שמעת את לזפלין ורוק אנד רול בימי נעוריך, אתה בגיל 70 לא מפסיק לאהוב רוק אנד רול. הכל בסדר, זה נמצא שם עדיין. אינגמר ברגמן אמר שמבוגרים הם בסך הכל ילדים שחיים בגוף שלהם הרבה מאוד זמן, אז אולי זה קצת תפס את העניין. לחלוטין. ובעניין המחירים, אנחנו קודם כל הזלנו את המחירים, ויש לנו מחירים מאוד מיוחדים ליוצרים, לסטודנטים, חבילות מאוד מאוד טובות, שמאפשרות באמת את הנגישות של המופעים האלה. אז בהחלט הכל, החבילה נמצאת שם. אז עד עכשיו דיברנו על האומנות, על מופע הפתיחה, למי הפסטיבל פונה. יש אומנות אולי בלי פוליטיקה, יש אולי פוליטיקה בלי אומנות, ובכל זאת מדובר על תקציב מאוד גדול, פסטיבל יחיד מסוגו, מתרחש פעם בשנה. כולנו זוכרים את הפרשה המפורסמת עם שרת התרבות מירי רגב לפני שנתיים, שבעצם אימה לקחת מהפסטיבל תקציבים בגלל מופע תיאטרון שלא מצא חן בעיניה, שהיה בו עירום מלא. היא טענה שהוא פוגע בציבור, בערכי הדמוקרטיה הישראלית. איפה זה פוגש אותך? כלומר, אתה מושפע מהאיומים האלה מלמעלה, אתה לוקח אותם בחשבון בבחירות שלך את המופעים כשאתה עוצר את הפסטיבל כולו? תראי, באמת ברגע שהדבר הזה יצא החוצה, זה היה באיזשהו סוג של אלמנט של הפתעה, כי הדבר הזה בעצם העירום במסגרת תרבות הישראלית נפוץ והיה תמיד, ויש המון המון מופעים שנמצאים שם. לכן אנחנו קודם כל התייחסנו לזה ברצינות וכובד משקל, וניסינו להבין איפה אנחנו נמצאים מול מול ההצעה, מול מול מי שנותן את הכסף. מול מי שנותן את הכסף, אבל לכן הבנו מהר מאוד שאנחנו לא פוגעים בחוק, שאנחנו נמצאים במסגרת החוק, אנחנו פועלים במסגרת ערכי הדמוקרטיה, והמופעים האלה מופעים סגורים, ואנשים יכולים לבחור ומצוין בכל מקום, אם יש בהם עירום או אין בהם עירום, והבחירה של בן אדם להיות בתוך האולם היא בחירתו שלו, ולכן אנחנו מרגישים שאנחנו בעצם מתנהלים כמו שאנחנו צריכים להתנהל במדינה דמוקרטית, שיש בה חופש ביטוי וחופש אומנות. לכן, יש סכנה לאומנות הישראלית? יש סכנה לאומנים הישראלים כרגע בעיניך? שחופש הביטוי לקח מהם? אני חושב שישנה, חופש זה לא דבר מובן מאליו. זה באמת לא מובן מאליו, וחברה ליברלית נאבקה להגיע למצב שבו היא הגיעה אליו, ואני חושב שהדברים האלה לא יכולים להיות מובנים מאליהם. אנחנו חייבים להמשיך להיות מאוד ערניים לגבי מה קורה סביבנו, ולהמשיך להיאבק על חופש הביטוי שלנו וחופש האומנות. וכל מה שקשור לזה. יש מופע בפסטיבל השנה, בפסטיבל הנוכחי, שעלול להצבן אי אלו מהפוליטיקאים? אני לא חושב במיוחד, אני באמת לא חושב. אני חושב שכל המופעים נמצאים באמת במסגרת העבודה שהם עושים, יש להם איזושהי סוג של רצינות מאוד מאוד עמוקה ליצירה שהם באים איתה. הם לא באים לייצר איזשהו סוג של פרובוקציה זולה כזו או אחרת. אם יש עירום, או אם יש איזושהי כזאת אמירה, היא מאוד מחוברת, ובדרך כלל אומנות טובה, לא באה לייצר פרובוקציה או אמירה חד צדדית. היא באה להראות לנו שהמציאות מורכבת מאוד ורב צדדית ורב שכבתית, ושבעצם אנחנו צריכים להקשיב אחד לשני ולהיפתח כל הזמן. לכן, מי שלוקח את זה באופן חד צדדי, כדי לייצר איזו סיסמה כזו או אחרת, עושה עוול לעצמו בעיניי וגם לאומנות. חוץ ממופע הפתיחה, הפעימה לשנייה שציינת, אם יש לי רק ערב אחד בכל השבועיים וחצי האלו, למה אני חייבת ללכת בפסטיבל? אוי, קשה, קשה, קשה. יש כמה מופעים מאוד מעניינים שקורים בפסטיבל ישראל. פיליפ קן מגיע אלינו מצרפת עם ליל החפרפרות. זה אירוע מרתק. מי זה פיליפ קן? פיליפ קן הוא יוצר צרפתי שמנהל תיאטרון בשם נונטה רמונדה בפריז. הוא התחיל את דרכו כמעצב תפאורה והתפתח להיות במאי. העבודות שלו תמיד מבוססות על תפאורות מאוד גדולות, ספקטקליות כאלה, כי הוא שואל כל הזמן מהי מהות הספקטקל, מהי מהות המופע, הדבר הזה. הוא בונה את התפאורות האלה עם חומרים מאוד מאוד זולים, ובעצם הוא מדבר איתנו על המנגנונים של האשליה שקיימים כל הזמן בעשיית האומנות. כאן הוא מכניס אותנו למערה, עם שישה חפרפרות ענקיות. מערה ענקית. בניתי מערה. בנינו מערה שהיא בעצם גם אולם התיאטרון. אתה יודע, אולם התיאטרון תמיד חשוך, תמיד שחור. הוא בעצם מין מערה כזאת, זה דימוי של מערה.
שם יש לנו חפרפורות ענקיות שהן במקרה גם להקת רוק, שפשוט נכנסות לתוך התיאטרון. יש לנו מערך, חפרפורות, תיאטרון, להקת רוק, הכל במופע אחד. במופע אחד. מה מאתגר? והם שואלים על הקיום הזה. חפרפורות זה לא חבר'ה שחיים ביחד. הם מנסים לבנות קהילה תחת לאדמה בעיוורון. מופע מלא בהומור, צבעוניות, קסם, ובאמת אמירה נורא נורא מעניינת, זה היכולת של פיליפ, להגיד דברים מאוד עמוקים, גם על האומנות שבה, שממנה הוא מגיע, וגם על הקיום שלנו, בצורה מאוד מאוד פתוחה ומרהיבה. איציק שולי, תודה רבה. לפני שתלך, נצפה בקטע מתוך הפסטיבל, דווקא במופע אחר. אחד המופעים המעניינים ביותר בפסטיבל הוא מופע של סטיבן כהן, יוצר דרום אפריקאי שחי בצרפת, הוא מגדיר את עצמו כגבר דרום אפריקאי, לבן יהודי והומוסקסואל. המופע שלו נקרא Put Your Heart Under My Feet and Walk. זה בעצם רקביים פרידה מצמרר מבן זוגו לחיים. בואו נצפה בקטע מהמופע. Seemed a better way when first I heard him speak. Now it's much too late to turn the other cheek. Sounded like the truth, seemed a better way. Sounded like the truth, but it's not the truth today. סופר עמוס עוז הלך לעולמו בחודש דצמבר האחרון, והותיר אחריו עשרות ספרים שהפכו לנכסי צאן ברזל. אולי הבולט ביותר מהם הוא סיפור על אהבה וחושך. רומן ארוך וביוגרפי המבוסס על חייו של הסופר. בקרוב יעלה עיבוד בימתי ראשון לספר, ואיתנו כאן איה קפלן בשיחת טלפון בימאי תיאטרון החאן. אהלן איה. היי, שלום. אז איך היה המפגש הראשון שלך בעצם עם היצירה הזאת, סיפור על אהבה וחושך? אני ביימתי ועשיתי דרמטורגיה לעיבוד שעשתה חגית רחבי לספר אחר שלו, אני מדברת על לפני כמה שנים, על בן חברים. ובעקבות ההצלחה של ההצגה נוצר קשר ביני לבין עמוס, וזה היה מפגש מאוד מאוד מרגש, ואני עזרתי עוז להציע לו איזשהו רעיון למחזה מקורי בעקבות פרקים מסוימים בסיפור על אהבה וחושך, פרקי המשפחה. ולשמחתי הוא נורא התלהב מהרעיון, והיו לנו כמה מפגשים סביב החומר, ואני פיתחתי אותו וכל פעם נתן הערות וחיזק וגם ביקש בקשות. זה באמת היה ממש מעורב בתהליך היצירה. ממש מעורב והקו, ואז מכל מיני סיבות אישיות נלצתי להקפיא את הפרויקט. וכשרציתי לחזור אליו, ממש אמרתי לעצמי, טוב, אני תכף הרים לו טלפון, ו... והיה קצת מאוחר. אז לישב המאזי, המנכ"ל איתך, אני התקשרה להגיד לי שהוא נפטר, וזה היה שובר לב, אבל... אבל הפרויקט ממשיך. כן, המשפחה ככה תמכה, והפרויקט ממשיך, והוא אמנם לא יזכה לראות אותו, אבל הוא יעלה בדיוק בשנה למותו. מדהים. ותגידי, איך הייתה העבודה המשותפת עם עמוס עוז? בכל זאת סופר, אמנם הסופר שלנו, אבל את מגיעה מתחום אחר, מתחום הבמה, תחום התיאטרון, אולי הוא רואה נרטיב באופן שונה. גם סיפור על אהבה וחושך היה ספר שמאוד מאוד היה אישי מבחינתו, שהוא די לא נתן להזיז שם פסקה. איך הייתה העבודה מולך? אני חושבת שזה פשוט מדיום אחר, וזה בעצם... לא עכשיו לעשות, קצת קשה לי עם הביטוי עיבוד, גם הוא אמר את זה, כלומר זה לא עיבוד, אלא זה יצירה מקורית שמתייחסת ליצירה מקורית אחרת. כן. הוא תמיד אמר שכשמחליפים מדיום, מחליפים כלי נגינה. והייתה פשוט יצירתיות שמאוד פרחה, וזה בעצם תהיה יצירה אנסמבל, תיאטרונית של מיטב שחקני החאן, ש... בעצם מתייחסת דרך היצירה שלי לאותה יצירה, תראי, פשוט מיתולוגית. סיפור על אהבה וחושך זה בעיניי אחד הספרים החשובים והטובים בעולם, לא רק בארץ. ואחד הדברים שמאוד עודד אותי לעשות זה קצת להוריד את יראת הכבוד. כלומר, כי... עמוס הוא הגיבור של הסיפור הזה מבחינתך בעיבוד, ביצירה החדשה? זה לא עמוס
עוז, הדמות התדת הביוגרפית, אלא סופר בשם עמוס. כל מה שאני אומרת, אגב, היה מקובל ואהוב עליו, כן? שחוגג יום הולדת 60, ובלילה שלפני בוקר יום הולדתו, נוחתים עליו כמו כל לילה, רוחות הרפאים של משפחתו. איתם הוא מנהל אין סוף שיחות וויכוחים. בכל ספריו, המתים תמיד חיים אצל עמוס עוז ביצירה. תמיד, תמיד. גם ירושלים היא גיבורה כאן, נכון? היא גיבורה בספר. גם הרוחות רפאים של בני משפחתו, וגם ירושלים היא גיבורה מאוד סוערת ומסעירה, מאוד נשית אפילו. כשעל הבמה בעצם יש דמות אחת חיה, שזה אותו סופר, והרבה מאוד גוסטינג מסביב, כשמציפים ביחד סצנות מהעבר שלו, מכל ילדותו. היה קפלן, נחכה לדצמבר הבא, לשנה למותו, לעמוס עוז, כדי לראות את העיבוד שלך לסיפור על אהבה וחושך. תודה רבה שהיית איתנו. בחן, תודה רבה, באמת. והיום בפעימת שיר עדי קיסר בשיר שמתגעגע לאוויר הירושלמי. הקשיבו לזה. כל הנחלים. אתה בא אליי בלילה, מביא לי קצף של ים, מפזר לי חול על הרגליים, אתה צועק שוקו בננה, אתה אומר אני הולך, אני הולך. אתה נשאר ומסרטט שבילי מלח על הגב שלי. אתה צועק, ילדים, תתקרבו אל החוף. וכל האיברים שלי שוחים אליך. אתה בונה סוכת מציל, יש בה מקום לכל הגלים שתפסתי, לכל טלטל שהתכווץ, לכל שברי הנשימות יש בה מדרגות לעננים, ואוויר של ירושלים. ובזה אנחנו מסיימים להתראות בתוכנית הבאה של שוברים שורה.